משהו קצר מהפרשה. יש בפרשה סדרה שלמה של ברכות וקללות, אבל לפני זה יש את הסדר הברית שכרתו בהר גריזים, ובסדר הברית יש 12 ארורים. הארור האחרון זה ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם, ואמר כל העם אמן. מה זה ארור שלא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם? יש כמה הסברים, כמה פירושים. אחד מהם כתוב, הרמב"ן מביא את זה, שזה הולך על החזן שמרים את התורה, שאם הוא לא מרים את התורה, אז הוא לא מקים את דברי התורה הזאת לעשות אותה. מה הנושא הזה של להרים את ספר התורה? איזה נושא יש בזה? אני חושב, ההבנה היא, קוראים בספר התורה, קוראים כל הבעל קורא עולה, יש את הבעל קורא, היום יש גם את העולה, יש פה עולה זה. לא כולם רואים מה כתוב. מרימים את ספר התורה, מרים לכולם, אתם רואים, מרים בפרסיה את הדברים. ומי שלא מפרסם, מי שעושה דברים ככה את דבר השם ולא רוצה לפרסם ולא אין לו עניין לפרסם את דבר השם, אז הוא נכלל בכלל ארור. לפעמים מצד שני יש בהם באותו פרשה יש דברים גם שצריך לדעת, יש דברים שצריך לעשות בסתר. אם יש ארור מכה את רעהו בסתר, יש גם כמובן ברוך מי שלא מכה את רעהו בסתר. יש בסתר דברים שצריכים לעשות בסתר. ופעמים שנמצאים במצבים מסוימים, צריך לדעת, יש דברים שצריכים להיות דרך פרסיה, דברים שצריכים להיות דרך צינה. וכל דבר צריך לבוא עם מחשבה, מה צריך לעשות בפרסיה, מה צריך לעשות בצינה. הקדוש ברוך הוא יעזור, תן לנו דעה והשכל, מתי לעשות את זה בצורה של הנסתרות, מתי לעשות את זה בצורה של הנגלות, ולדעת את כל הפעולות פה במקום הזה, שנוכל לפעול בצורה נכונה, אין כן ירצה.